Los ejercicios de ejercicio. ¿Estás así, Jut? ¿Más no sé? ¿Qué le? Nada. Eso te voy a encantar. Allá, mi su... ¡Tobi, mi hogar! ¿A Tobi? אוהב לשכב על השטיח מרבית שעות היום ולחרסן עצמות. ככה הוא רוצח את הטרף שלו שיצא מהשקית שבא מהחנות ברחוב פנקס. מיד כשהטובי יסיים הוא ילך לשתות הרבה מים, ולאחר מכן יתחיל לצפצף וויק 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 ו... תורידו אותי למטה, אני צריך פיפי. זה מה שהטובי עושה מרבית שעות היום. אין למצוא טובים בין החיות. טובים יש רק בבית משפחת לילות.